בוקר טוב, היום יום שלישי בסדר ויקהל פקודי שנת תפשין עין ב' וממשיכים, עדיין יש לנו מה לדבר בענייני תפילין, כבר בסימן למתת וכבר מם ומתקדמים. התורה היא תורה ותורה רחבה מן ים, ארוכה ורחבה. השאלה להיום היא שאלה שדווקא מדי פעם שואלים אותי אנשים. נניח שהרצועות של היד נפסלו. כידוע מספיק שהרצועה נקרעת עד חציה למשל, כבר פסול, צריך להחליף את הרצועות. או אם אין צבע ברצועה, כי זה לא סתם, זה הלכה למשה מסיני, השחרתם. אז נניח שנפסלה לו רצועה של יד, אבל מה, יש לו עדיין רצועה של ראש, בשל ראש, התפילין של ראש, יש לו גם כן רצועה. האם אפשר לקחת את הרצועות של הראש ולהתקין אותם על של יד? כל אחד יודע שהקדושה של הראש היא הרבה יותר גבוהה. אז השאלה עכשיו, יש דין שנקרא, יש מאמר שאמרו רבותינו, מעלים בקודש ולא מורידים. האם זה נחשב שזה הורדה מקדושה עליונה גבוהה לקדושה נמוכה או לא? כלומר, השאלה היא, אם הוא ייקח את הרצועות המשתלשלות על צווארו שהם של ראש, יוריד את זה מן הראש, נניח יש לו ראש אחר, והוא יתקין את הרצועות האלה על הבתים של יד. האם מותר לעשות את זה? וגם כן, האם מותר להשתמש בתפילין של יד להתקין אותם לשל ראש? וייס ורסה. שאלה מעניינת. וזה קרה ששאלו אותי פעם או פעמיים. הדין הזה מפורש בדברי מרן השולחן ערוך אור החיים בסימן מ"ב. בסעיף א', המקור שלו ממסכת מנחות דף למד דלת, בשלמה כתוב ככה: אסור לשנות תפילין של ראש לתפילין של יד. מה הכוונה? הכוונה היא לקחת את הבית של הראש עצמו, לפרק את הקשר של הראש, יפרק את הקשר וישים אותו ביד. הקשר, הראש עצמו, הבתים. זה אסור ודאי. זה כל אחד מבין שאסור. למה? מכיוון שיש דין, הלכה מפורשת, שאין מורידים מקדושה חמורה לקדושה קלה. כיוון שהתפילין של ראש זה קדושה חמורה, כמובן, זה אחת הסיבות, הארי הקדוש אומר, למה לא מברכים על תפילה של, על תפילין של ראש? למה הספרדים לא מברכים? בגלל שזה קדושה חמורה, ועל קדושה חמורה לא מברכים. אנחנו לא בדרגה כזאת. מובן, אז, אבל לא מורידים מקדושה חמורה לקדושה קלה. של ראש זה קדושה חמורה, ולמה של ראש זה קדושה חמורה? יש לכם סיבה למה? למה של ראש? נכון שהבתים של ראש, הבית של ראש, זה ודאי משכן, על משכן החוכמה, שזה הראש, שזה על גובה הראש, שזה המוח. אבל זה לא בגלל זה. הסיבה היא שיש בו בראש שלושה דברים שביחד עושים לך את השם שדי, שם של בורא עולם. איך? קודם כל יש בו שני קשרים. יש, הרי ידוע שישנם שני קשרים. בתפילין של יד יש הקשר שנקרא יוד. נכון או לא? כשאתה שם את היד זה קשר שמע יוד. על הראש יש הקשר מאחור שזה דלת. ויש לך השין שחקוק על הבית של הראש. באחד יש לך שם שדי. כיוון ששם הקודש נמצא על של ראש, לכן קדושתו הרבה חמורה, כיוון שרובו, רובו של השם שדי נמצא בראש. עוד פעם, השין החקוק בבית של ראש, היוד שמקשר אותו אל הקציצה של, של יד, והדלת שעושה את הקשר מאחורי הראש, ובאחד עושים שם שדי. אבל אז זה בעניין של ראש, האם לשים, להתקין אותו על של יד? אסור. אבל הפוך אפשר. לגבי תפילין של יד, לעשות אותו של ראש, כלומר, תפילין של יד, לעשות אותו של ראש, פסק מרן
שם שמותר לשנות. עכשיו צריכים להבין עוד דבר קטן כאן. קצת קשה להבין את כוונתו. כי אם הכוונה שלו, שהתפילין של יד, הבתים עצמם של יד, ישים אותם על של ראש, איך אפשר לעשות דבר כזה? הרי הראש, יש בו ארבעה בתים, ארבע מחלקות, איפה ששמים את ארבעת הפרשיות. בו בזמן בשל יד יש רק מחלקה אחת, ששמה פרשייה שלמה, הכוונה קלף שלם, שהוא לא מחולק לארבעה, שיש בו ארבעת הפרשיות. אם כן, איך אתה יכול להחליף, לשים את של יד בשל ראש? איך אפשר? הבנתם את זה? אם כן, מה כוונתו של מרן? הרי קשה לחשוב שזה יהיה מותר לעשות זאת לכתחילה ולהניח הבית של יד על ראשו. אם כן, נראה ודאי שכוונתו היא שיקח את זה ששימש ביד, יפתח אותו וישים בו ארבע מחלקות, ידביק שמה בפנים, יעשה ארבע הפרדות, ואז ישים בתוכם כל פרשה בפני עצמה. זה מה שמתכוון מרן. ואז אם אתה רוצה לעשות את זה ואתה יכול לעשות את זה, מותר לעשות את זה ולהפוך את זה לשל ראש. ולמעשה, למה לא? כך בעצם כתב בספר כל יעקב בסימן מבית, שולחן ערוך מבית, בסעיף קטן ג' שכתב דאי לב הכי, שאם אתה לא תעשה ככה, אם אתה לא תיקח את של היד, אם אתה רוצה להשתמש בבית של יד לעשות אותו של ראש, אתה מוכרח לעבוד בצורה כזאת שבתוכו תעשה ארבע מחלקות, שאם לא, כך זה יהיה פסול. מובן? כל זה כמובן רק לידיעת ההלכה, אבל באמת קשה שזה ימצא במציאות. צריך לעיין עוד בסעיף קטן ה' שמה בכל יעקב שכתב שבכל מקרה שאפשר צריך להחמיר. ואפילו שמדברי מרן נראה לנו שאפילו לכתחילה מותר, אבל כדאי להסתלק מן האפשרות הזאת, שאנחנו מדברים רק כדי לדעת הלכה. אבל למציאות זה ודאי אדם צריך לחפש לו דרך אחרת, במקרה ואין לו ראש או יד ומשהו כזה. עוד שאלה בכיוונים האלה, כי גם זו שאלה שישאלו אותי הרבה פעמים, בעניין שאמרנו כבר, אבל עכשיו לגבי הרצועות. מה הדין לגבי הרצועות? הרי כמו שאמרנו, אפשר שהרצועות נפסלות בגלל שנקרעות או ירד הצבע. ועכשיו רוצים לדעת האם אפשר לפרק הרצועות של ראש. אתה יודע, אפשר להוציא את הרצועות של ראש ולהתקין אותם על בית. אם אתה יודע לעשות קשר, זה אחד, שתיים. נכון? אתה פותח את הקשר של הראש, ואז נהיה לך רצועה ארוכה. רצועה ארוכה, אתה עושה אותה, עושה לה את הקשר של היוד, ויכול להכניס אותה בשל יד. האם מותר לעשות את זה? או גם כן הפוך, הרצועות של יד, האם אפשר להתקין אותם לרצועות של ראש, או לא? גם זה, רבותיי, התשובה היא שגם זה מפורש בשולחן ערוך, מרן בשולחן ערוך סימן מבית, בסעיף א', הוא ממשיך וכותב, אפילו להיקח רצועה מהם ולהיתן בשל יד, כלומר מן הראש, הרצועות של הראש, ולשים את זה של היד, זה לא, זה כבר לא הבתים כמו שדיברנו מקודם. עכשיו זה הרצועות, גם זה אסור. למה? באותו טעם שהזכרנו מקודם, שאי אפשר להוריד מקדושה חמורה לקדושה קלה. מובן? הרי הקדושה של הבתים של היד זה קל, לעומת של ראש, שזה יותר חמור. וכל דבר שקשור של ראש, אסור להוריד אותו למטה. כך גם כן פסק ברמב״ם בפרק ג' מהלכות תפילין. אם כן, אנחנו מבינים ודאי שלקחת רצועות של ראש ולהתקין אותם לשל יד אסור, אבל לקחת רצועות של יד ולעשות אותם של ראש, פסק מרן שם שמותר לשנות. אם כן, עוד פעם, אם הרצועות נגיד של הראש נקרעו והן כבר פסולות, ויש לך ספר, נגיד, שברצועות שהשתמשו בהם לשל יד, אתה יכול לשים אותם ולעשות את הקשר של דלת, כי זה אותו דבר. ברגע שאתה פותח את זה, זה הופך יהיה לרצועה רגילה, והרי בלב הכי הרצועות הרגילות צריכים לעשות להם את הקשר שצריך. זה לא אומר שאתה משאיר את אותו קשר שיש על יד ותשים אותו על הראש, אלא לפתוח ולסדר, זה אין בעיה בזה. נראה שעל כל פנים, אפילו בדבר מותר, אמרנו כבר לא יעסק שאין צורך, כי זה רק ממש, רק בשעת הדחק, אם אין לך שום דרך אחרת. למה? למה באמת? אם מותר, מותר, אז מה הבעיה? אלא פשוט יש אנשים שמסתכלים, אם הם רואים אותו שהוא הוציא את הרצועה של יד, ועשה אותה של ראש, הם יחשבו שגם של ראש אפשר לעשות את זה לשל יד.
ולכן כדאי להימנע מזה, אפילו שמרן בפירוש מתיר לנו לכתחילה משל יד לשל ראש. הבנו את זה? כך נראה בכל אופן לעניות דעתי, וזה נראה לי ברור. עוד שאלה להיום. עוד שאלה פרקטית מהסוג הזה, אבל לא הסוג הזה. האם, יש גם כן זה דבר, שאלה ששואלים כל הזמן. או שראיתי ולא שאלו, אנשים עושים בלי שהם יודעים. האם מותר לשים כסף, למשל, כסף של צדקה? מותר לשים את זה בכיס של התפילין? אני ראיתי אנשים שעושים את זה. לא חושבים שזה יכול להיות אפילו בעיה. או לשים עת בפנים, בתוך הכיס של התפילין. יש לך כיס שעשית במיוחד או שקנית במיוחד בשביל לשים בו את התפילין. האם אפשר לשים דברים אחרים שם? פנקס שלך, עת, מפתח, משהו, האם אפשר? שאלה ידועה. גם התשובה היא זאת, למעשה זהו גם כן דין בגמרה, שהוא מובא בגמרה במסכת ברכות בדף כף גימל, גם כן במסכת סנהדרין בדף ממחת, וכתוב ככה שם. שימו לב לגמרה הזאת. סודר, זה מטפחת. דאזמנה, מה זה אזמנה? שעשו לו הזמנה. זה לשון הגמרא. יש סוגיה גדולה בגמרא במסכת ברכות, האם הזמנה מילתה היא או לאו מילתה? האם הזמנה זה דבר של ממש או לא? מה זה הזמנה? אתה מכין משהו לפני כן ומייחד אותו בדיבור. אתה אומר זה, אני מכין שזה יהיה בשביל זה. גם בראש וגם במחשבה וגם בפה. אתה אומר, אני מכין את השולחן הזה נגיד בשביל רק ללמוד בו תורה. אם אתה אומר את זה בפה וגם בראש, אז כדאי להיזהר שזה יהיה מיוחד רק לזה. למה? כי הזמנה מילתה היא. אתה מזמין את זה, אתה מכין את זה, וזה דבר שיש בו ממש. באוויר זה נתפס. טוב, אני לא יודע לגבי השולחן שאמרנו או לא, אבל לגבי כיס של תפילין, רבותינו בפירוש אמרו, סודר דאזמנה למצר בתפילין לעולם. הרי אז לא היו להם שקים כמו שיש לנו יפים, רקומים וזה, אלא הם היו לוקחים מטפחת ושמים בתוכה את התפילין וסוגרים את זה. זה נקרא לצור, צר, מלשון צרור. מובן? היו לוקחים מטפחת, שמים בתוך התפילין וסוגרים. מובן? את אותה המטפחת שנקרא בלשון עברית סודר, בלשון הגמרא סודר, אז כתוב ככה, סודר דאזמנה למצר בתפילין לעולם, אותה מטפחת, או בעניין שלנו, אותו כיס, אותו כיסוי, שהזמנת, כלומר הכנת להיות מיוחד רק לתפילין לעולם, ככה בראש שלך ובדיבור שלך, הכיסוי הזה אני עושה אותו בשביל תפילין, וצר בתפילין חדה זמנה, ועוד תנאי שכבר השתמשת בו רק בשביל תפילין, אפילו רק פעם אחת, אסור למצר בזוזה, אסור לצרור בו כסף. אם כן, עכשיו למדת מגמרה, שאם אתה יודע שהכיסוי של התפילין שלך הוא מיוחד רק לתפילין, אז תדע לך שאסור לשים בו כסף, כסף למצר בזוזה. אם כן, הפירוש הוא כמו שאמרנו עוד פעם, סודר היינו כיסוי שהזמינו, היינו הכינו, לצור בו תפילין באופן קבוע, ופעם אחת לפחות כבר שמת תפילין שאתה שם אותו לאותו כיוון, כבר השתמשת בזה לכך, כבר נאסר על ידי ככה כיסוי לצור בו כסף. עכשיו, יש כמה צדדים להלכה הזאת. על כל פנים יש צדדים להיתר לפעמים. נגיד שהולכים בדרך, ואתה לא יודע איפה לשים את הכסף, חייב לשים את הכסף באיזשהו מקום, ואין לך כיסויים. אז בעולם הישן לא היו, כיסים. אז ישים לו את הכסף בתוך הכיס של הזה, הוא רוצה לשים, אז הוא רוצה להצניע כמה דברים בתוך התפילין, עם התפילין, בתוך הכיסוי. אז במקרה זה, בגלל שהם צריכים לזה בדרך, כגון כסף או תעודות וכדומה, על אלו, כסף וכולי, מה שאמרנו, התז, התורי זהב, היתיר, הוא פסק שמותר, אבל רק בדיעבד. למה? כי הוא החזיק את זה כאנשים שעשו תנאי.
שיוכלו להשתמש בכיסוי. הרי ממילא אתם מבינים שמה שלמדנו מקודם, שאם אתה מזמין, סודר, דאזמנה, שהזמנת, כלומר הכנת אותו רק לזה, בדיבור ובמחשבה, ואז אתה לא יכול לשים בו כלום. אבל במקרה ואתה צריך ללכת בדרך, ואתה יודע שאנשים זקוקים לשים כסף בתוך הכיס ההוא, אין להם כיס אחר, אז התז פוסק שהם כבר בגדר אנשים שעשו תנאי, לפני שהתחילו להשתמש בכיסוי ההוא לתפילין, אמרו, הרי אני, זה בשביל תפילין, אבל אני, בתנאי שאני יכול לשים בו גם כן כמה דברים. במקרה שעשית תנאי, גם זה אוחז באוויר, ואז אתה פותר את עצמך. בכל אופן, התז הוא מקל בזה, והוא אומר שמותר לעשות, לשים את הכסף הזה בצג, במקרה ואתה צריך. למה? הוא אומר כי כבר נהגו בזה וקשה להם להיזהר. אבל בכל זאת מצאתי שבכל יעקב, שמה בסעיף קטן כף, הוא הביא דברי המהרי עייש, אחד מגדולי הפוסקים הספרדים, שהיו לפני 100 ומשהו שנים, הוא חולק על התז ומחמיר, ורק בתנאי מפורש לכתחילה, רק אם אדם בפירוש עומק, כי הרי התז התיר לאלה לא שעשו תנאי, רק כיוון שהם צריכים את זה בדרך, אז הוא אמר הוא מחזיק אותם כמו אלה שעושים תנאי. אז הכל יעקב אומר, אין להקל, אבל אם אתה עושה תנאי, בסדר גמור, אז אתה עושה תנאי, במקרה זה גם הוא מתיר. טוב, זאת אומרת, לשים דברי חול כשיצטרך לו. וכן עיקר, כמו שכתב גם כן בהגה הרמה, כתב את זה, ואם יתנה עליו מתחילה, בכל עניין שרה. כך פוסק הרמה. אם אתה עושה תנאי שאתה רוצה להשתמש בזה כבר מהתחלה, לא שקנית כיסוי לתפילין, ושמת בו תפילין, וכבר השתמשת בו, ורק אחר כך אתה מחליט, זה לא יעזור לך. רק באותו זמן שהלכת לקנות את זה, נגיד בגיפט וורלד, הלכת לקנות איזה כיסוי של תפילין, ובאותו רגע אתה אומר, אני רוצה להשתמש בכיס הזה, גם לתפילין וגם לדברים אחרים, אז אפשר. אם התנה, כמו שאומר הרמה, אם התנה עליו מתחילה בכל עניין, עניין שרי. ושמע הביא את זה בשם הבית יוסף דווקא, שכתב את זה בשם רבנו ירוחם. מובן? זהו זה להיום.